בשבוע הבא יושק האייפון 5 בהמשך למסורת של אפל שמשיקה בכל שנה דגם חדש של הטלפון הנייד הפופולרי. גם סמסונג, גם מתחרה, כבר ימצא את השיטה הזאת. ואנחנו בדקנו יחד עם האתר יד 2 בכמה מוזלים הדגמים הישנים בכל פעם שדגם חדש יותר מושק. הכתבה של עידו סולומון. בשנים האחרונות חובבי הטלפונים הניידים יכולים להתענג בכל שנה מחדש עם השקה של דגם חדש ומשוכלל יותר. יש לא מעט מכורים שחייבים מיד לשדרג ולעדכן, אבל יש גם רבים שמוכנים להסתפק בדור הקודם ומצליחים לחסוך לא מעט כסף. מכשיר אייפון 3S שעלה 1,350 שקלים חודשיים לפני ההשקה של הדור החדש, הוזל בכמעט 200 שקלים חודש לפני ההשקה, והיום הוא נמכר ב-1,050 שקלים. על פי הערכות באתר יד 2, המחיר יצנח עוד עם השקת האייפון 5 לרמה של 1,000 שקלים בלבד. במקרה של אייפון 4, חודשיים לפני ההשקה של ה-4S, עמד המחיר על 3,050 שקלים. חודש לפני ההשקה, צנח המחיר ל-2,330 שקלים. ועל פי הערכות, אחרי שיושק האייפון 5, הוא יעלה 1,360 שקלים בלבד. ה-4S, הדגם האחרון של אייפון, צפוי לעלות אחרי ההשקה החדשה 2,220 שקלים, לעומת 3,400 עם השקתו לפני שנה. המגמה הזו היא לא נחלתו של האייפון בלבד. גם המתחרה הגדולה סמסונג החלה לשווק מכשיר חדש של הדגם הפופולרי של הגלקסי בכל שנה. הגלקסי 1 שעלה 1,334 שקלים באתר יד 2 לפני ההשקה של הדגם החדש, הוזל ל-1,250 שקלים. גלקסי 2 הוזל ביותר מ-300 שקלים, ונמכר אחרי ההשקה של גלקסי 3 ב-2,000 שקלים בלבד. נכון, הטלפונים הניידים הפכו להיות מותג אופנתי וסמל סטטוס. אנשים רוצים להתהדר במכשיר החדיש ביותר, אבל מי שמוכן להישאר צעד אחד מאחור יכול לחסוך מאות שקלים, ועדיין לקבל מכשירי טלפון אמינים וטובים. ועכשיו שווה